מי זאת אם לא דודלה? איוש. יחתי, איזה יפה ומתוקתקת. לא, את מאלפת, את יודעת את זה? אתה מחזיר אותי גם אחר? לא. סתם. דרך טוב יש לך? כן, שמתי בושם. מה זה? מה שם? וואו! זה גלוס? כן. דרך לקניון, אני וברבורה רצינו לאכול פיצה! אתה באמת נהן את האוטו שלך עם מפתח? חייבת לעשות לך חדש. יואו, איזה להקת עשתה? פרנץ'. אהלן וסהלן. מספרד גדול. פיצה! את לא רוצה אבל אם תביאי? רוצה רוטב? טוב, אני הולכת להביא לנו לטבלין. היי, אבל תקשיבי, איזה חום? אני ודודה אוכלות לסכנס, אנחנו נדבר איתכם אחרי זה. סיימנו פה ואנחנו הולכים לקניון. את כמה רגעים זה מה שנשאר. את לא היית שאני יפה. אוקיי, טוב, אז כאן בדרכנו לסקר שלום, מה שלומך? אנחנו מושלם. ביי ביי, יום טוב. סליחה, אנסטסיה, אנחנו מכנים אחרי דולב. דולב יצא. דולב, יופי לנו! ודודה הולכים לקנות דג לגברים של דודה. תקשיבי, אחתה, אנחנו חייבים לקנות את הדג הזה. קנינו אותו. דודה, איך נקרא לו? קנינו דג בשם לוסי. הדודות המושלמות. בדודה שלי ילדה מלפני שבועיים ועכשיו דודה עוזרת לי לבחור מתנה. זה בן או בת? זה בן. זה חמוד דודה. זה מאוד מתוק, אבל אולי גם נקנה לו... אולי נקנה לו את זה. טוב, תראה, יש פה פופית. אני ודודה הולכים למשחקיה. מישהו יצלם איתך את הטיקטוק. נכון. ביוש. ומה, אני זבל כאילו? את לא זבל יחדה. יואו, בוא נעשה עם הדגים. תראי מה הצלחתי. משחק מיוסד, אנחנו הולכים לאכול נאצ'וס. נתראה בבלוגות הבאות, ביי יוש.